ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת, שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל בושבותיכם ביום שבת. כן, רש"י אומר על המקום, ויקהל משה למחרת יום הכיפורים כשירד מן ההר. והוא לשון, אוקיי, ככה רש"י אומר. זה היה העניין הראשון שמשה רבנו מדבר איתם בריתו מן ההר. מה זה? שבת קודש. יום כיפור. יום גדול כזה של כפרת עוונות, שכל היהודים, כל אחד אפילו הרחוקים מתקרבים ובאים לסליחות, ומנסים להתקדם ומנסים לעשות כל מיני פעולות של כפרות ומלכות, ובאים להתפלל יותר ועושים פעולות של קרבה. על מה הקדוש ברוך הוא מדבר? אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל העושה במלאכה יומת, ותבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. שבת היא מעל הכל. משנה מסכת מגילה אומרת, ידע לך שהימים מתחלקים לפי הגודל שלהם. יום חול ושבת במנחה קוראים שלושה עולים. ראש חודש שנוסף בו קורבן מוסף, ארבעה עולים. יום טוב שנוסף בו גם איסור מלאכה, חמישה עולים. יום כיפור שנוסף בו איסור קראת במלאכה, שישה עולים. יום שבת, למעלה מכולם שבעה עולים. אין יותר גדול מיום שבת. יותר גבוה מכיפור, יותר גבוה משבועות, יותר גבוה מפסח, מי שאתה רוצה. אין בעולם יום יותר גדול מיום שבת. פרשה קודמת, פרשת כי תשא, מדברים פה כל הפרשיות על המשכן. עשה המשכן, השראת שכינה, וואו, זה אין יותר מזה לכאורה. מה, מביאים את השכינה כאן אלינו? מה יותר גדול מזה? אדם הולך לכותל המערבי, זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. אני לא יודע אם, לא, אם האיש הזה לא תימה את הנשמה שלו עד הסוף ולא חסם לגמרי את האור הרוחני, אין סיכוי שהוא לא עומד שם ומתרגש. אין דבר כזה, אין דבר כזה. אז תארו לעצמכם רבותיי, זה הכותל, זה מה שנשאר. תארו לעצמכם מה זה השראת שכינה בישראל כשהיה בית מקדש קיים, כשהיה משכן עובד עם משה רבנו. זה אפשר לתאר ולשאר בכלל. ועם כל הגודל של המשכן, בניית המשכן, בניית המקדש, לא דוחה שבת. אך את שבת אותה היא תשמעו. תראו פרשה קודמת. ויאמר אדוני אל משה לאמור, ואתה דבר לבני ישראל לאמור, אך את שבת אותה תשמור. כי אותי בני וביניכם לדורותיכם לדעת כי אני אדוני מקדישכם. ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, מחללי עמות יומת. כי כל העושה בה מלאכה, ונחרטה הנפש ההיא מקרב עמיה. ששת ימים יעשה מלאכה. וביום השביעי שבת שבתון קודש לאדוני, כל העושה מלאכה ביום השבת, מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ביום השביעי שבת ויהי נפש. מה זה אך את שבת אותה היא תשמור? אומר רש"י, אף על פי שתהיו רדופים וזריזים בזריזות המלאכה, זריזים, לעשות מלאכת המשכן, חבר'ה, להירגע. שבת, אין משכן, אין כלום, אסור לעבוד. שבת לא תידחה מפניה. שבת לא נדחית מפני מלאכת המשכן. אין דבר כזה, רבותיי. אין דבר שהוא למעלה משבת.